החיים של הצדיקים, הם אוהבים את החיים, אוהבים את החיים. לא אוהבים את החיים בגלל מה שהרשע רוצה. הם אוהבים את החיים כי הם יודעים את ערכם. מה אפשר להספיק בזמן? מה אפשר לקחת צידה לדרך? כל מילה שאני מוציא מפי כרגע, זה תרי"ג מצוות. כפול האנשים שנמצאים פה, כפול אלה ששומעים אותי כרגע בשידור ישיר, כפול אלה שישמעו אותי בעתיד בשידור חוזר, כפול אלה שיראו את זה בדיסקים, זה בשעה אחת מה אפשר להספיק. תכפילו מספר המילים בתרי"ג מצוות וצאו ראו כמה אפשר, מיליונים של זכויות בשעה לאותה שעה. ובהמשך, כנסו ליוטיוב, יש לי 130 אלף סרטונים שם, תסתכלו כמה צפו בכל סרטון, תראו סרטונים שמאות אלפים צפו בסרטון אחד, יש סרטונים שצפו 1.5 מיליון איש בסרטון אחד, תסתכלו כמה יש. עכשיו תכפילו את זה, כל מילה בתרי"ג, וכפול האנשים ששמעו, עוד בלי מה שהם הושפעו מן המילים והחליטו לעשות. אז זה נקרא לאהוב חיים, כי אתה יכול להספיק בחיים לעשות המון. אבל אחד מסכן, מה זה חיים בשבילו? הערב אנחנו יוצאים למסעדה. איזה חיים, כל בעל חי אוכל יותר טוב ממך, הוא לא צריך ללכת למסעדה, המזון מצוי לו בטבע ובחינם, ואתה הולך לשלם על אוכל שבבית עולה 10 שקלים 200 שקלים, ואתה מבסוט, שרפת ערב. איזה ערב היה, היינו במסעדה, אכלנו אוכל סיני, שפכו עליו הרבה זחוג, סוכר, ואתה יושב ואוכל את אותו אוכל עם הרבה סוכר, סיני קוראים לזה, תשים זחוג, תקרא לזה תימוני. מה פה העניין לאבד את הזמן בשטויות? זה הכרח לאכול, זה הכרח, צריך לאכול כמו שממלאים דלק. שואלים אחד, איפה אתה? בתחנת דלק. לפני שעה אמרת שאתה בתחנה, מה אתה עושה שם? הוא אומר, אני ממלא דלק לאט לאט, מה בוער? הוא נהנה למלא דלק, 3 שעות יושב ממלא דלק, הוא אוהב את הריח של הבנזין, הוא יושב בתחנה ממלא דלק, מסתכל על אלה שממלאים, מעביר ערב. אדם שהולך למסעדה זה אותו דבר, מה הוא ממלא בבטן? דלק, שיהיה לו כוח ללכת. הולך לישון, קם בבוקר עוד פעם ממלא דלק, במשך היום מנשנש דלק, וכל הזמן אבלע את חן, אבלע את חן, לפלף כל היום. ומהארוחה לארוחה זה החוויה. פעם עם ביצה, פעם בלי ביצה, פעם עם חציל, פעם ככה, פעם ככה. פשש, איך הוא מבסוט. מה יש היום לאכול? איזה חוויה. חבל, למה לא עשית כך וכך? חבל, מוכזב. היום לא מוצלח. חכה למחר. אנשים לא יודעים מה זה חיים, לא מנצלים אותם, מאבדים אותם בידיים. הצדיקים אוהבים את החיים.